תנו לי רוחם לשתות פחית של צהריים במרכז המסחרי המאופק. התענוג מתחיל בהליכה איטית שקולה ומדודה כמו טורבו מאופק. השרירים החבוטים מהנסיעה ארוכה משתחררים בתענוג בכל הגוף, מסתרגים ומתמתחים ונעשים קשוחים ברוח שמצליף אבק וחול על הפרצוף. היי, כל העניין הוא לשתות משהו קר בלב מדבר. משהו קר בלב מדבר. העיירה עושה את עצמה מתנמנמת, אותנו זה אפילו לא מצחיק. חוצים ברחבה וכמו חגיגיות סמויה עוזבים לשמש את העיק. צרור נגישות טמבור עוצר אותנו כאחד, נימה וחצי מהצל. עומדים בשמש לא ניד, לא זיע מחכים, נימה וחצי מהצל. היי, כל העניין הוא לשתות משהו קר בלב מדבר. משהו קר בלב מדבר. היי, היי, עודנו עומדים, לא זיע לא ניד, נימה וחצי מהצל. כשאיזו מקומית פתאום נועצת אף בשמש ופה שבאוזננו ממלל. תראו, תראו את הגרי קופרים האלה, קליטסטוידים דמיקולו יענו בזים לשרב. הגיע הזמן שכבר תוציאו את הלשון הארוכה שלכם מתרבות המערב. כל העניין הוא לשתות משהו קר בלב מדבר. כל העניין הוא לשתות משהו קר בלב מדבר. נימה וחצי מהצל אנחנו סובבים ונעים באיטיות מרבית. חוצים שקולים את הרחבה של המרכז המסחרי המאובק ונכנסים אל המכונית.
אחר הצהריים נגבים, מה עכשיו לאן עושים? מקחקחים בגרון, אולי נספיק עוד להרוג טורקי קטן של ערב במצפה רמון. כל העניין הוא לשתות משהו קר בלב מדבר. כל העניין הוא לשתות משהו קר